באתר שלנו יש אלפי הצעות עבודה מהבית בכל התחומים. קלדנות, תמלול, הזנת תוכן, ועוד ועוד ועוד. עכשיו, היתרון באתר שלנו בניגוד לאתרים אחרים, שבאתר שלנו יש ריכוז ספציפית של משרות עבודה מהבית, שזה כמעט לא נמצא בשום אתר בישראל. אנחנו האתר היחידי שיש בו הכי הרבה הצעות עבודה מהבית רלוונטיות ואיכותיות, בלי שיווק רשתי ועוקצים ופירמידות וכל מיני נוכלויות למיניהם. אז פה באתר שלנו אתם יכולים להיכנס פה למעלה לדרושים עבודה מהבית, אתם לא לוחצים על זה, אתם מניחים על זה את העכבר ונפתח לכם תפריט, כן? יש תפריט של המשרות החמות, שהוא משרות קבועות של עבודה מהבית עם חברות שמבטיקות כבר 10-15 שנה, ויש לכם את הלוח הדרושים הרגיל של העבודה מהבית, שזה כל מיני משרות שאנחנו מעלים, מכל מיני מפרסמים שעובדים איתנו, וחלק מהם מהפייסבוק שגם עובדים איתנו. עכשיו, כמו שאתם רואים, יש לכם פה, למשל המשרות החמות, יש לכם עבודות בסקרים, גיוס עובדים, כותבי תוכן, צילום סרטונים, הזנת נתונים, כתיבה, הקלדה, קריאת מיילים, פרסומות, תוכנית שותפים. בקיצור, ים של משרות שלא תמצאו באתרים אחרים. אפילו באתרים הגדולים, הכי גדולים בישראל, לא תמצאו הצעות עבודה מהבית כמו שתמצאו באתר שלנו. זה היתרון. ולכן מאוד מומלץ, מאוד מומלץ להירשם לאתר הזה. אם יש לכם שאלות, פשוט יש לכם פה צ'טבוט, אתם לוחצים עליו, משאירים פרטים, או פשוט שולחים וואטסאפ למספר שמופיע בעמוד הבית. יש פה שני מספרי טלפונים. הנה, למספר הזה שולחים וואטסאפ, או למספר השני, ויצרו איתכם הקשר לנציגי שירות.